ניצן בעלי היקר והאהוב, הגעת לגיל 50, אכן זהו גיל מכובד, אך עדיין זה רק מספר. בנפשך נשארת צעיר, ומבחינתי תישאר לנצח נצחים. הכרנו לפני 4 שנים, ומאז דרכנו לא נפרדו ולא ייפרדו לעולמי עד. אהובי היקר והאהוב שלי, המלאך השומר שלי, כפי שאני קוראת לך, כי אכן כך אני מרגישה. שומר עליי ודואג לי עד אין קץ. מה כבר אוכל לומר לאדם שמתחבר אליי כל כך באופן שבו הפכנו לאדם אחד? אנחנו יכולים להרגיש אחד את השני מבלי לומר מילה. מרגישים כי אהבתנו כל כך חזקה, עד כי ליבנו דופק באותה נשימה, באותה דפיקה, פעימה. ניצן המתוק והאהוב שלי, מאחלת לך הרבה בריאות, הצלחה, שתתחיל לעבוד, לעסוק בכלכלת משפחה, תתחיל לעסוק בספר שאתה כל כך רוצה לעסוק בו, ותעזור לאנשים נזקקים. המשך לעסוק בבורסה כפי שאתה כל כך אוהב, ועשה בדיוק את מה שאתה אוהב כפי שאתה עושה היום. אתה תמשיך להיות כפי שאתה עכשיו בדיוק, כי מבחינתי אתה פשוט מושלם. שנמשיך לאהוב אחד את השני, עד שנשמתנו תתפוצץ מרגש, והאהבה לעולם לא תדעך. שנזדקן ביחד עוד שנים מרובות. אוהבת אותך, את קולות הנשימה, אשתך, שירן.